עשרות ניצולי שואה וקרוביהם הגיעו הבוקר לבית המיגור בבאר שבע למבצע איסוף השברים של יד ושם. שם הם נאלצו להיפרד מהמזכרות היחידות והכואבות שנותרו להם מתקופת השואה. הפרטים בכתבתה של לינור אלאלוף. היא לא דיברה, היא לא סיפרה. איזה יום אחד היא התפרקה וכן סיפרה. אבל התמונות הסתכלנו כקרובי משפחה, לא אחד לפרטים כאלה, אבל לזה לא שמתי לב. עד שהגיע לכאן הבוקר, יעקב, בן לניצולי שואה, לא שם לב לסרט הצהוב על בגדיה של אמו. היא הולכת עם התלת, עם הסמל על היד. זה למעשה היא גילתה, לא אני. эти озверевшие паразиты не щадили никого, ни детей, ни матерей. Матери с грудными детьми взывали о помощи, просили пощадить хоть детей. את העדות הזאת מפי חברתה של אמה על רצח היהודים במריופול שבאוקראינה, ילנה שומרת כבר עשרות שנים. הדפים הציבו מזמן והכתב כבר דהוי, הפחד הגדול שלה שגם הזיכרון, בדיוק כמו הדיו, לבסוף ייעלם. בן שלי, הוא לא יודע לקרוא רוסית, ובוודאי אחריי, מה יהיה עם מכתבים האלה? מה אני יכולה להגיד? כבר חצי שנה שצוותי יד ושם מגיעים לכל מקום בארץ כדי להציל כל פריט, כל מסמך, כל תמונה שנשארה, שתספר עוד על מה שנשבענו לעולם לא לשכוח. המבצע הזה מאפשר לנו להגיע לחומרים מאוד מאוד מעניינים שיש אצל אנשים בבתים, חומרים שאלמלא היו מגיעים ליד ושם, בעצם במקרה הטוב המשפחה הייתה יודעת מהם. אנה, בת 83 מבאר שבע, איבדה את כל משפחתה כשהייתה ילדה צעירה, רק התמונות האלה של אביה ואימה שרדו מאז, היום היא נפרדת גם מהמזכרת היחידה שנותרה לה מהם. מה לא שמושת בית? פוס את הבוית הוא זה פעם איתיו. דיאת ושמי. גם כשמדובר בזיכרון היחיד מבני המשפחה שנספו, מעדיפים הניצולים ובני משפחותיהם למסור את הכל, כי זו כנראה הדרך היחידה לדאוג שהוא ישמר. זה לא פשוט. לא יודע למה. אבל זה צריך לעשות. כי אין טעם שזה ישכב בארון, אולי דרך זה נמצא מישהו, אני לא יודע. נו סוסידי, יש לו סוסידי, סוסידי, סוסידי לי. פדרוגי יש, נו, את אפשר, את אני רדנויה. נו, לדע. לא הגיעו לכאן פיסות היסטוריה מרישות, אבל דווקא הסיפורים האישיים, הכואבים שאותם חובה לשמוע, הם אלה שהופכים את הסיוט הנורא הזה, שוב ושוב, לכל כך אמיתי. כן, למי שלא הספיק להגיע, ניתן ליצור קשר עם יד ושם, שיאספו את הפריטים, בטלפון 1-800-25-7777, או באתר האינטרנט של יד ושם, שמופיע על המסך.